שוויון מוחלט, אעמוד בפני פחדים, אניח לו לחלוף סביבי ובעדי, וכאשר יחלוף על פניי, אפנה את עיני רוחי ואראה את נתיבו. במקום שעבר הפחד לא יהיה דבר, רק אני אוותר. במוח, כל העניין הזה של פחד, זה משהו מאוד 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 בסיסי ויסודי. יש איזשהו מקום קטן, אני חושב שקוראים לזה המגדלה, שזה הצהוב הקטנצ'יק הזה, וזה פשוט בכלל לא רצוני, זה לא אפשר להפסיק לפחד. והטריגרים לפחד זה חוסר ודאות, והפוקוס עליך, attention, פתאום יש איזשהו פוקוס עליך, וזה שינוי וזה מאבק. ומה שאנחנו רואים הרבה מאוד פעמים, זה אצל הלקוחות שלנו, אצל האנשים שלנו, זה התנועה הזאת מתוך אזור הנוחות שלך, ומה קורה לאנשים כשהם יוצאים מתוך אזור הנוחות הזה. ומה שקורה בקוברנטס, זה שכולכם רצים ועפים ל-kubectl, ויש כאן ארגון שלם, במיוחד בחברות IT, סטארט-אפים זה קצת שונה, אבל במיוחד בחברות IT, יש כאן ארגון שלם שנמצא שם אי שם מאחורה, שאתם נמצאים בתוך הטרמינל ב-kubectl, אין להם מושג מה אתם עושים. ואנחנו צריכים להתחיל גם שאחד מההיבטים של פרודקשן עם קוברנטס, זה לחשוב עליהם, והחוויה בעצם שהם מרגישים. אז קוברנטס זה דבר שהוא קצת מפחיד. ובעצם יש כאן איזה דיסוננס בין הארגונים האלה שבוודאות לגמרי קוברנטס, תוכנית הקוברנטס, קוברנטס, ואוזלת היד או חוסר, כאילו ההלם הזה, בעיקר בארגוני אנטרפרייז, של מה אני עושה עם המידע הזה ועם הלחץ הזה של ה-CTO, שכאילו זה הכיוון. אז לי קוראים לי אוקיסוס, ואני נמצא איזשהו 20 שנה בתוך העולם הזה של האופן סורס, וכל פעם אני מחליף את המדבקה על המצח, עם לינוקס, טרופל ומינסטאק וכל מיני דברים שעשינו לאורך הזמן. ואני CTO של חברה בשם לינובייט שקמה ב-2006, ואנחנו חלק, אני חושב שספר לעצמי שהייתי חלק מתוך האימוץ של האופן סורס כאילו בארץ בכל מיני מקומות, בממשלה ובמייקרוסופט וכל מיני דברים כאלה, אבל סך הכל כאילו אנחנו מלווים את התנועה הזאת כמובן שאת העולם הזה של Cloud Native. עכשיו, הרגע הזה שלי הוא עזר להפחיד לפחד מקוברנטס, ולי הוא עזר בהצלילה הזאת פנימה, זה שאיכשהו נפלתי על רנצ'ר. דיסקליימר, אנחנו מייצגים את רנצ'ר בארץ, בנוסף לזה שלינו מתחברת שירותים, שעובדת עם מצב והממשלה, וויקסים עושים אליו וכל מיני כאלה, אנחנו גם מייצגים את רנצ'ר, אז מן הסתם מעבר לזה יש לי גם אינטרס כאן, אבל אני בא ממקום דווקא הרבה יותר נקי בקטע, אני רוצה לספר לכם איך הדבר הזה עזר לי. אז רנצ'ר זה אחד מה-founding members של ה-CNCF, פרויקט שהתחיל ב-2014. מישהו כאן שיחק עם רנצ'ר, כל מיני דברים, שרק שיהיה לי איזה שואל גישה, סבבה. מה? אז יש לו... היום זה הפרויקט אופן סורס, החברה שעושה מוניטיזציה של קוברנטס ואנטרפרייז ספורט, כאילו, השנייה אחרי כאילו רדאט. אז הרעיון הוא, אז אני אדבר על רנצ'ר ואז אני פשוט אצלול פנימה ואני פשוט אראה לכם למה אני חושב שזה כלי מאוד מאוד חשוב לעזור לארגונים שלכם ולשאר הארגון, קצת להוריד לו את הנרבים מהקוברנטס, וגם, לי זה, אמנם זה 20 שנה בלינוקס, אבל לקח לי הרבה חודש, 3, 4, 5 חודשים עד שהתחלתי להרגיש נוח ב-kubectl, וחלק מהנוחות הזאת, מה לעשות, אני במבוכה, הגוי עזר לי להפיל את הסימון הזה. אז הרעיון הוא שבעצם קוברנטס יושב על כל העננים, רנצ'ר יושב על כל העננים המנוהלים, על GKE, AWS, כאילו כל ה-AKS, AKS, כל החברה האלה. והוא בעצם יודע גם לנהל, ממבט אחד, גם לנהל את ה-On-Prem וגם כל קוברנטס קלאסטר שאתה לא תיתן לו. לקוברנטס, רנצ'ר בעצם יש שני הפצות קוברנטס, וגם כשחושבים על זה, הפצות, בעצם שהיא כמו הפצות לינוקס, אז יש פתאום טרנד כזה שהפצות קוברנטס. אז יש לו את RKE, שזה לנהל On-Prem'ים, קוברנטס On-Prem של דברים מאוד גדולים, ויש לו את K3S, שזה משהו שעכשיו יצא GA, שהוא לנהל דברים קטנים, פוטפרינט של 50 מגה, תמיכה ב-ARM, זה הדבר, אני חושב שבאמת היה הרצאה של JFrog, שהיה איזשהו Cloud Native Days לאחרונה, שהם דיברו על איך הם עושים Deployment למכוניות חכמות בעזרת K3S. אז השוס של הקוברנטס, בסופו של דבר, זה שלומד עם API אחד למפתח בסביבה המקומית. דיברנו כאילו על סביבות מקומיות ועל לפטופ, עוד שתי פרויקטים, זה מיקרו K3S, שאוגונטו אני חושב שהתחילו אותו, אנחנו גם נציגים שקנוניקל התחילו אותו, ו-K3S יש טרנד כזה עכשיו שאתה מריץ אותו על הלפטופ בגלל שתקורת זיכרון נורא נורא קטנה. אבל תחשבו על זה שאותו מפתח ואותם עקרונות שהוזכרו קודם, שהסביבת פרודקשן שלך נורא נורא דומה לסביבות פיתוח שלך, אז אני עובד עם קוברנטס על הלפטופ, ואני עובד איתו בתוך הדאטה סנטר, ואני עובד איתו ב-on-prem דאטה סנטר שלי, ואני עובד איתו בקלאוד, ואני עובד איתו באיזשהו ברנץ' מקומי, ועכשיו אני עובד איתו ב-edge. וכמו שלינוקס עשה דיסטרפשן מטורף לעולם שאנחנו חיים בו, ושימו לב את הדמיון בין הפרויקטים האלה, איך זה פתאום הלך למונטה ויסטה לינוקס, ולאמבדד ולדברים קטנים, ולסופר קימפיוטינג ולדברים גדולים. זה קורה, זה הכל, מי שנמצא מספיק זמן על הגלגל רואה שזה עיקרון האח, זה הכל אותו חרטה, זה הכל קורה שוב באותם כלים. אז זה שאני פועל בכל האזורים האלה, ויש לי API קבוע, ו-access control קבוע, ו-load balancing, ואינגרסים קבועים, ו-backup, ומוניטורינג, כל העקרונות האלה מתורגמים, ובגלל זה קוברנטס מנצח, ובגלל זה הוא גם המשיך לנצח, לא בגלל שזה מגניב, לא בגלל, כי זה פשוט מאוד מאוד הגיוני, ודבר שאתה למדת על הלפטופ, אתה מיישם אותו על ה-edge, אתה מיישם אותו כאילו על הקלאוד. עכשיו, רנצ'ר הם באים באיזשהו 3 גלים כאלה. זאת אומרת, דרך אגב, רנצ'ר או רנצ'ר מנג'מנט, למי שעובד עם OpenShift, זה מוצר מאוד דומה. כאילו, תכל'ס, זה מוצר שאם אני מסתכל כאילו על OpenShift, אז OpenShift מביא את ההפצה, אוקיי? בעצם את ההפצה, את הווריאנט הקוברנטס לפי, או המעטפת על הקוברנטס כמו שהם חושבים, והוא מביא את כלי הניהול. עכשיו, ברנצ'ר זה בערך אותו הדבר, אבל זה interchangeable. זאת אומרת, אני מביא את ההפצה שהיא הרבה יותר קרובה לקוברנטס ונילה, והכלי ניהול, אני לא חייב ומוכתב לי לעבוד עם ההפצה הזאת. אני יכול לנהל כל קוברנטס בעזרת ההפצה הזאת. אז זאת אומרת שממש בשכבה של Compute Infrastructure יכול להיות לי כל Digital Ocean, הוא נותן לי Managed Kubernetes, אני עובד איתו, ו-AKS כמובן, ו-GKE וכל החבר'ה, ואני עובד איתם, וזה אותו ממשק. והיכולת שלי לבוא ולהסתכל ארגונית על פרויקט שיש לו חתיכה באיזשהו on-prem, כשאני עובד עם מגזר ביטחוני, לפעמים אנחנו עושים כל מיני מדגימים וכל מיני דברים כאלה על הקרדיטים של האז'ור, אז כאילו, ועל התקנות של אז'ור. ובזה שאני עובד עכשיו קוברנטס בחוץ, ואז קוברנטס בפנים, אז אני מוריד כמות אדירה של מורכבות שפעם הייתה לי בלהתחיל להתקין ולהעביר את הסביבות ולהבין את הדברים האלה. אז מה שקורה זה שפרויקט יכול להיות גם הענן החיצוני, ששם הדבר המשותף יושב, וגם ה-on-prem, לגמרי air-gapped המנותק, ששם הפרודקשן יושב. אז, ועדיין, אני לא מסויג, אני לא בוחר בקלאסטר כזה או כזה, יש לי איזשהו מבט הוליסטי על, ויש לי פחות אג'נדה. כלומר, אני יותר ניטרלי, אני לא מנסה לדחוף לך או להכיל אותך. לא יודע אם זה כזה הגיוני ברמה המסחרית מבחינת רנצ'ר, אבל ברמה של מרקט אדופשן זה כלי שמפתחים מאוד מאוד אוהבים. אז יש לי בשכבות האלה, יש לי הרבה מאוד בחירה של הקלאוד, של הקומפיוט אינפרסטרקצ'ר שלי, בין אם און פרם או מרוחק, בחירה של ה-SDNים שאני עובד איתם, בין אם זה קליקו או פלאנל, תכף אנחנו נעמיק בפרויקט לונג הום, זה פרויקט שלהם, איזה קונטיינר אנג'ן שאני רוצה, ואיזה קונטיינר רג'סטרי שאני רוצה, ואני יכול לעשות פלאג אנד פליי של כל הדברים האלה, ויש לי כאילו מגרעות להחליף את הדברים האלה. כאילו אופן שיפט הרבה יותר opinionated, וזה מוצר מעולה, אני עובד איתו לא יודע, בגלילות, ב800, העסק הזה הוא מוצר אחלה, אבל הוא נורא נורא, יש לו אג'נדה נורא נורא ברורה, והוא לא בדיוק בקוברנטס ובקלאוד נייטיב, הוא איזה שתי מעלות הצידה, שזה בסדר גמור, אבל זה פשוט, אפשר לבחור או OpenShift או Rancher, מבחינתי זה שני פתרונות מעולים. אז איסטיו התחיל להיות מובנה ממש בגרסאות האחרונות כאילו של Rancher, שהוא בא built in, יש לי access control שמבוסס כאילו, כאן כתוב Active Directory וסאמל, אבל GitHub וגוגל וכאילו, אנחנו תכף בדמו אנחנו נציץ על זה, ואני יכול לבנות, כל הפאקג' והדפלוימנט שלו כמובן שמבוסס על הם, אז כאילו אותו קטלוג שלו הוא בעצם מבוסס על הם, זה עוד דבר שאני מאוד אוהב ברנצ'ה שצריך חצר לי באופנשיפט, זה להתקרב לקהילה מבחינת הדיפלוימנט ובאמת להשתמש נגיד בהלמם או בכל האסטים האלה שבדיוק דיברנו עליהם לפני רגע. השכבה השנייה שבעצם מנסים להביא זה כל הרעיון של Multi-clustered applications, כלומר איך נגיד אני רוצה לעשות סצנריום של DR, דיברתי על פרויקטים שיש לי רכיב אחד בענן ורכיב אחד מקומי, אבל אם אני רוצה עכשיו לנהל את ה-DR שלי בקונטקסט של פרויקט מסוים, כאילו יש כל מיני, או כל מיני מולטי-ריג'נים, או כל מיני דברים כאלה, אז יש לי אפליקציות שהן חוצות כאילו קלאסטרים, ובכלל העולם הזה של Centralized Policy Management בין העננים, אז זה שלב כאילו שהם עובדים עליו, הם יצאו עם פרויקט בשם סאב-מרינר, אני חושב שביחד עם רד-האט, לתקשורת ברמת הפודים בין קלאסטרים מנותקים. אז יש ממש, ניגע בו עוד שנייה, וגם כן בלונג-הורן שנותן שהוא נגיד מקביל לסף או לגלאסטר אפס, מבחינת שיטה נורא מהירה ונוחה לספק Distributed Storage, Cloud Native Distributed Storage, קצת כמו Open EBS אם מכירים. השכבה השלישית שהם פועלים עליו, זה בעצם כל העולם של K3S, שזה בעצם הקוברנטס הקטן, ו-K3OS, שזה בעצם הפצת לינוקס יותר קטנה, קצת נזכיר את עקרונות של Core OS, לדעתי שהמינימום ההכרחי להפעיל עליו את K3S. אז Rancher, האמת שכמו קנוניקול ואובונטו, זו חברת truly open source כזאת שהיא בעצם לא מחזיקה, יש לי את ה-Enterprise Edition ואת ה-Community Edition ומוצאים, כלומר, שוב, אני לא יודעת כמה זה נבון מבחינת המודל העסקי, אבל במודל הזה שאתה מקבל בדיוק את אותו בינארי, אתה מספק בדיוק את אותו בינארי. אז Rancher OS היה איזשהו, אני לא יודע בדיוק מה קורה איתו עכשיו, הוא היה באמת אחד מהדברים בהתחלה, אבל זה היה רעיון של לייצר סוג של לינוקס, שבעצם דוקרים זה הדימונים, וכאילו איזושהי החלאה די פסיכית של איך נראה לינוקס בעולם שהוא קלאוד נייטיב. יש כמובן את המנג'מנט שתכף נסתכל עליו, ואני פשוט, תכף אני אצלול לכל אחד מהפרויקטים האלה. אז דיברנו על K3S, ובעצם על היכולת שלי להקטין את קוברנטס ולהביא אותו שערוץ מאוד מאוד רזה. תחשבו על, לא יודע, על אלטה, אני יודע שעושים רדארים, תחשבו על רדוור שעושים חומרה לנטוורקינג ולאופרייטורס. כלומר, בכל המקומות האלה אני בעצם יכול להיות שאני רוצה לצד האמבדד, לצד כל מיני רכיבים קיימים, לשים אודיטים ולוגים וכל מיני תהליכים כאלה ליד האמבדד במכשירים האלה, והשתמש בקוברנטס, בריוס בתוך קוברנטס. עם אופטימיזציה ל-ARM וסימפליסיטי והכל, מה הם עשו? בעצם הורידו את כל ה-Legacy וה-Non-Different Features, הורידו את כל ה-Alpha Features, הורידו את כל ה-Cloud Providers, כלומר, אני לא צריך, אם אני באיזה Embedded, אני לא צריך תמיכה ל-Cloud Provider של גוגל או של AWS, ואת כל הקוד הזה, הורידו את התמיכה בדוקר, והורידו כל מיני storage drivers, כלומר, קטינו את הכל. עוד אחד מהדברים שהם הורידו זה בעצם את ETCD, הם עובדים עם SQLi, הם עשו ומובילים מאפסטרים בקוברנטס, אבסטרקציה של שכבת הדאטאבייס, שזה יעבוד עם כל מיני דאטאבייסים חלופיים. אז אם יש גם את DQLite, שזה Distributed SQLite, אז אם אני רוצה עכשיו לנהל את הסטייט של הקוברנטס שלי, דאטאבייסים הרבה יותר רזים. כל מיני אנשים אומרים כל מיני דברים, אחר כך, אבל כנראה מאוד מרוצים, בעיקר בעולם ה-Edge. דיברנו על K3OS, אז בעצם אני רוצה שיהיה לי איזשהו לינוקס רזה שיש לו את הבר מינימום, לפני שהוא תומך למעלה את כל השכבות מלמעלה. סאבמרינר, דיברנו על התקשורת הזאת בין הנטוורקים ברמת הפודים, עוד לא יצא לי לשחק איתו, אני לא... עוד יצא לי יצאו כבר לשחק איתו. לונג הורן, זה היכולת שלי ממש בקליק, תכף נראה את זה, לספק Distributed Storage לקלאסטר שלי. ובואו נקפוץ ונראה את הקלה. שנייה. מה זה? וואו. מי הסטנד של יור? זה סמארט סטנד, זה מדבר, זה סירי סטנד, אוקיי. טוב, אז מה שאנחנו רואים עכשיו זה בעצם מבט שבו אני רואה את הקלאסטר שלי ב-AKS, את הקלאסטר שלי בגוגל ואת הקאסטום קלאסטר שלי שהוא מבוסס, בואו נגיד ניכנס לתוך לינדר, אז אני רואה כאן את הנודים, אני רואה את הקונטרול פליין שלי, שימו לב שהחבר'ה שמה הם unschedulable, כלומר כי הקונטרול, אני רוצה בעצם שה-ATCD וה-API שלי לא רוצה להתעסק איתה, רוצה לשמור עליהם שיהיו בשקט, אז זה בעצם השלישייה הזאתי, והוורקרים האלה זה בעצם וורקרים שרצים. צריכים להבין שזה נורא קל להוסיף משהו לקונטרול פליין או לוורקר מהרגע שעשית קאסטום קלאסטר כזה, כי ברגע שאני הולך נגיד ל-edit cluster, אם מסתכל כאן למטה, אני יכול ממש, התקנה של Rancher היא טריוויאלית, היא נורא קלה, זה שורה של דוקר, אני אעבור כאילו למכונות שאני מתכנן שהנודים האלה יהיו בקונטרול פליין, אני מריץ שורה של דוקר, אני רוצה להוסיף עוד מכונה בתור וורקר, זה שורה של דוקר. עכשיו, השאלה היא איזה שורה זו, אז דרך הממשק הזה אני יכול להגיד, תשמע, אם אני רוצה שאתה תהיה ATCD וקונטרול פליין, אתה רואה, הוא תיקח cut and paste של זה. בדרך כלל, בסצנריו אחר, אני רוצה שאתה תהיה וורקר, אז תיקח את זה. והוא בעצם מתקין רכיבים שונים בתור rancher agent, בתור הדוקר הזה שהוא מחולל את הרנצ'ר. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הסצנריו הזה, זה בעצם ההתקנה וההרצה של RKE, שזה בעצם הדיסטריביושן של rancher שאמרתי, שהוא מנהל דברים גדולים. אז אני חוזר כאן בעצם לתוך המבט הזה, לתוך הקלאסטר הזה של לינדב. אחד מהדברים שאני חושב שמאוד שימושים, שגם OpenShift וגם Rancher עשו, זה בעצם סיפקו את הרעיון הזה של פרויקט. אין לנו את האובייקט הזה natively בקוברנטס של פרויקט, והרעיון הזה שאני יכול עכשיו לבוא, נגיד למערכת, להתחבר באותנטיקציה לאיזה storage provider, ל-IDFS, ל-Active Directory, לאוקטה, לקיקלוק, לכל מיני, או לגוגל, או GitHub, להתחבר אליהם בתור ספקי הזהות שלי, ואז היוזרים שאני עובד איתם ארגונית, אני בעצם מחבר אותם לתוך פרויקט. מה נותן לי הפרויקט? הוא נותן לי את היכולת שלי לבוא ולהציץ על הקלאסטר ככה. אני אכנס לתוך, נגיד, הנה, לפרויקט הזה, ואני רואה לסטייג' של אקספרט, אני רואה כאן איזושהי אפליקציה כזאת בינונית, יש לה איזה 15 מיקרו שירותים, ואני מהמקום הזה יכול בעצם לראות מבט הוליסטי על האפליקציה הזאת, ולמוגולס, לאנשים הרגילים שלא חיים כל היום בקיוב-קנטרול או ב-K3S, אז האנשים האלה יכולים להיכנס לכאן, ואת הרפליקות שלהם הם יכולים לעשות כאילו מכאן. כלומר, יבואו לכאן, יעלו איזה סקייל לתוך הרפליקה, וייווצר איזשהו משהו. הם יראו את הקונטקסט של הווליומים, של הקומן, של ה-health check, של פורטים, של כל מיני אינפורמציות כאלה, כאילו מכאן. לא משנה מה הם עושים, הדבר הזה מייצר איזשהו deployment, אני יכול בעצם להסתכל על הימל מכאן, אני יכול לערוך אפילו את הימל מכאן. אני יכול, מתוך רפליקה ספציפית, אני יכול להיכנס לשל שלה. ולהיכנס פנימה ולהתחיל לדבר, כאילו נגיד והייתי צריך לדבק משהו, אז די מהר, וזה בא מתוך מבט על של כל הקלאסטרים הארגונים שלי, ואני צולל ישר פנימה. עכשיו שוב, אתם שחקו עם זה בבית, להתקין את הדבר הזה זה בערך 40 דקות, שעה, זה לא יותר מזה. יש, הרעיון הזה של פרויקטים, הוא נותן לי, נגיד אם אני אקפוץ שנייה על הקלאסטר שלי ב-AKS, זה ששם מאוד לא עשיתי מספיק סדר, אז אני יודע שיש לי בניימספייסים האלה כל מיני ניימספייסים. אני יכול להסתכל כאן, נגיד לאנו הזה, שאני יודע שזה לא משנה איזשהו ניימספייס, אבל שאני רוצה נגיד לשלוט עליו. עכשיו הוא סתם ניימספייס, תיקחו איזשהו Kubernetes ופרודקשן שלכם שעבדנו איתו איזה חצי שנה, הוא יהיה, לא יודע, עשרות ניימספייסים. אני עכשיו רוצה לעשות סדר, אז אני אבוא לכאן, אני אעשה כאן משהו נגיד אנו כזה. אני כאן. למה אני מתלדת? אתה רואה? מוזר. זה משהו מוזר בנס. טוב, לא יודע. אם אני לחץ כאן על ה... אני צריך מקלדת, זה הכל, יש לי כאן סירי, אני אסדר את הכל. סירי לחץ כאן לנו רגע. לא, אבל הקיצר יש, אני ברגע שאני אייחס אותו ואכניס אותו לתוך המערכת, אני אראה בעצם מבט בסגנון הזה. כלומר, אני אראה בעצם מבט ב-Export Stage, אני אראה כאן את המבט הזה ואני אוכל להיכנס פנימה, לראות האינטרוספקשן של הדברים, אני אוכל לראות האינגרסים שלי, במילים כאילו שאנשים נורמליים, אני אוכל לתת לאנשים נורמליים לערוך את האינגרסים שלי לא רק ביאמלים, ולצד זה אני אוכל להמשיך לעשות כל מה שאני רוצה ביאמלים. אני ברמה הגלובלית, אני יכול בעצם להחליט עם איזה קטלוגים אני עובד. הברירה, אני יכול כאן לשחק ולעשות disable enable כאילו ל-helm, repository, stable, unstable, לכל החבר'ה האלה, אבל אני יכול גם להוסיף משלי. אז אם אני רוצה ללכת ל-helm-hub, למצוא לי איזשהו GitLab, נגיד הריפוזיטורי של JFrog עם כל ה-helmים שלי JFrog, או של GitLab או משהו כזה, אני פשוט אוסיף אותם. והכי חשוב, אני אוכל לעשות את זה פנים ארגוני. זאת אומרת, אני יכול לחנך את הארגון שלי, בואו נייצר את האפליקציות שלנו בהלם, ואני יכול להנגיש את ההלם צ'ארט הזה במבט כזה שאני נורא פאסי. זאת אומרת, אני אכנס תוך פרויקט מסוים, תוך הפרויקט מסוים הזה אני אגיע למסקנה שאני רוצה לעשות איזשהו דיפלוימנט ברמת האב, אני אעשה לונץ' ויהיה לי אפליקציה כזאת שאני מתקין אותה טק טק טק, ויש לי... הדבר הזה הוא... שוב, בדרך כלל. אז המקום שאנחנו נמצאים בו, יש את הקוברנטס הזה, אנחנו מהשנתיים האחרונות שאנחנו בפרודקשן קוברנטס, באתרי אינטרנט, אתרי וורדפרס, אתרי דרופל, מיקרו שירותים כאלה של Node.js, GraphQL, בכל העולמות האלה. אז שוב, אנחנו צוברים, הצוות DevOps והמפתחים צוברים יותר ויותר ביטחון הקוברנטס, אבל מה שקורה זה ששאר הארגון, הדבר הזה בעצם נותן לי את הנגישות והנראות ללקוחות, את הנגישות והנראות לשאר המפתחים שהם עוד לא בפנים, וכשמדברים על קוברנטס ופרודקשן, יש כאן איזה עניין מסוים שהוא בכלל של אמפתיה, שיהיה אכפת לנו כאילו מהלקוחות, אכפת לנו מהקצה, אכפת לנו מה-95% של הארגון, שהוא לא יושב בתוך הטרמינל של kubectl, ואני חושב שזה גם אלמנט שצריכים גם לחשוב עליהם. אז בקיצור, כאילו, אם היית צריך לפשט כל מה שאמרת, זה מאוד סימפליסטי, רנצ'ר נותן לך גוי, שבעזרתו אתה יכול לעשות מנג'מנט של קוברנטיס, בלי להיות איזשהו DevOps גורו. בדיוק, אבל גם קוברנטס דשבורד, גם לקוברנטס עצמו יש דשבורד של גוי. אבל המקום שהוא, הגישה שלו, זה כולם שם יוצאים שסיטריקס ושהקימו כאילו את רנצ'ר, ממש המישן סטייטמנט שלהם לצד עוד כל מיני אפליקציות נוספות שהם עושים, זה איך אני מנגיש את קוברנטס ואיך אני עושה אותו פשוט יותר ובר עיכול, כי מה שקורה לאנשים זה ש... יש הרבה חבר'ה כאן מסטארט-אפים ודברים כאלה, אבל כשאתה עובד עם המאצים של העולם, אתה עובד עם, לא יודע מה, עם הרכבת, או אתה עובד עם כל מיני הדואר, החבר'ה האלה נמצאים פשוט, הם עוד לא בכלל עיכלו, יכול להיות שהם עוד לא התחילו בכלל להבין מה זה דוקר. יש להם אפליקציות מונוליטיות, זוועתיות, נו 15, שהם לאט לאט מפרקים אותם. והחבר'ה האלה הם צריכים... ממשקים שהם רגילים אליהם, והטענה היא שזה ממשק שטיפה יותר הם רגילים אליהם, שהוא מתעסק בכל המסביב. יש קוברנטס, זה קוברנטס של דשבורד, הוא מתעסק בקוברנטס. הסטורג' דרייברים החיצוניים, האינטגרציה לאקטיב דירקטורי, כל הדבר הזה הוא יותר קשה ויותר מעצבן, ו4K וסקיוריטי פוליסי, אז זה מייצר איזה גבול כזה, שמה אני עושה בקוברנטס, ותן לקוברנטס להיות קוברנטס, תנהל בו את הדברים, ומה קורה כאילו במעטפת. כן? אני מסתכל עכשיו... אם אני ארוך את זה, זה יעדכן את זה, כמו שאתה עושה kubectl edit, כאילו לאיזשהו ריסורס. כלומר, זה אותו דבר, אבל... לא, אתה, הרי כל הקטע בקוברנטס זה זה שאתה כאילו מתאר את החומרה הזאת, את הדיפלוימנט, ומכיל אותה על תשתיות. ברגע שאני אשחק עם זה, אני אתעסק עם התיאור. אם אני אעשה דיפלוימנט ויש לי את כל ההגדרות האלה בהן, אז אני אעשה אוברייד על מה שעשיתי בתוך המערכת, כן. לא, זה לא יעדכן לי את ההלמים, כי ההלמים נמצאים אצלי בקוד. זה לא עושה קומית בעצם ל... אבל זה כן, וואלה, יש לי איזה בעיית פרודקשן, אני רוצה לעשות סימולציה אם השינוי הזה באינגרס יעבוד או לא יעבוד, אני יכול לערוך את זה, לבדוק את זה, ואז אני אלך להם, נעשה את ה-redeploy של הדברים. כן? הבקאנד, ה-API שלו חשוף גם מישהו שרוצה להשתמש ב-API ולא רוצה להשתמש ב... ה-API שלו, יש לו API מאוד מאוד בוגר, גם לדברים של הרנצ'ר, וכמובן דברים והממשק שלו אל קוברנטס. אבל אתה יכול לגשת דרך ה-API ולשנות דברים, יש להם איזשהו command line שלהם. אחד מהדברים שצריכים לדבר על האינטגרציה שלו עם Cloud Providers, זה שאתה יכול לבקש מה-Cloud Providers נורדים נוספים, כלומר חלק ממהות האינטגרציה, זה שאני מתחבר נגיד ל-AKS או ל-AKS או כל החבר'ה האלה, זה שאני יכול בעצם לעצור עוד, לדרוש עוד משאבים מהענן. עוד דבר מגניב זה שאם אתה נשאר בתוך RKE, אתה יכול לשדרג את קוברנטס מהגוי, זה גם מגניב, כאילו עשיתי איזה פעמיים וזה עובד יופי. אז הרעיון הוא זה שיש לנו את קוברנטס ובתוך האקוסיסטם החיצוני לו, יש הרבה מאוד ערכים כאילו שהוא נותן, ואחד מהדברים שהרבה מאוד ארגונים וארגוני אנטרפרייז כאילו רצים ועושים, זה שאתה יודע, רדת חזקים בארץ ו-OpenShift זה מוצר מצוין, לפעמים הוא יקר ולפעמים הוא לוקח זמן להפיק אותו, ואתה רוצה להגיד להתחיל ממש ממש מהר עכשיו, לפני שיסגרו את זה, מתקין את זה, משחק עם זה, זה באמת חצי שעה, שעה של התקנה וקצת להתאפס על עצמכם, ואיתו זה סוג של חלום לכל הקוברנטסים של הארגון שלך. כי זה מאוד מאוד אדיר שאתה עבוד, אני לא חושב שיהיה לטווח ארוך מצבים שאנשים עובדים קלאסטר אחד. תמיד תעבוד עם קלאסטר, תמיד תעבוד עם מספר עננים. כן. האם זה נכון לומר שרנצ'ר הוא פס על קוברנטס? לא, לא, יש דרך אגב איזשהו... הוא נותן לי את כל המעטפת, אם אני משתמש באפס שלו, בקטלוג שלו, אם תיקח אותו פלוס ההלם ותתקין אותו, אז כן, הוא ייתן לך יכולות פסיות כאלה. כי בקטלוג אני אפתח פרויקט, אני אחצין אותו לסלף סרוויס נגיד לאנשים, כי חיברתי אותו לאקטיב דירקטורי, אני אסדר את ההרשאות שהם רק יכולים לייצר לעצמם משחק כזה, להתקין וורדפרס, להתקין אלסטיק, להתקין JFrog, להתקין כל מיני דברים כאלה. אז בהיבט הזה זה אומנם ככה, יש להם פרויקט אחר שקוראים לו ריו, בעצם K3S נוצר בקונטקסט של הריו הזה, שהם בכלל באים והם כאילו מביאים טרמינולוגיה שונה, עוד יותר מתאימה למפתחים, לעבודה על הלפטופ וקרוב כאילו למפתחים. מה שפחות אוהב בו זה שממש שינו את כל הטרמינולוגיה, אז יש להם סטאקס וסרוויסס וכל מיני דברים כאלה, אבל יש דמו מגניב לגמרי של כאילו איך אתה עושה אוטוסקיילינג והוא מפשט הרבה מאוד עקרונות. יש בעתיד מחשבה לחבר, אני מקשר למשהו שם, מקור שם, לקשר את זה לאיזשהו רפוזיטור, בלי דרך שתוכל לערוך רנצ'ר ושזה יפן כי עזר רק בשלבים? אני לא מכיר דבר כזה, כי אני גם לא בטוח שזה כזה, כאילו, מה שאנחנו אוהבים בלינובייט בכלל בקוברנטס, זה הקטע הזה של Infrastructure as Code ו-Configuration as Code, וזה ממש טוב, ושם אתה רוצה לנהל את זה בגיטאב, אתה רוצה לנהל את זה בביטבקט או גיטלאב, כאילו זה ממש נכון, עם ברנצ'ים וזה, ולעקוב על זה, כל deployment, כל distribution שיש לנו, פרויקט שיש לנו, איזה תת פרויקט של DevOps שמחזיק את כל המטה-אינפורמיישן, כי אני לא רוצה לשתף אותו בכלל עם המפתחים שלי. עכשיו, יש כאן עניין שכמה אם אני, כאילו, אני חושב שזה, דווקא ההפרדה הזאת, אני חושב שהיא בריאה, אני לא בטוח שזה העסק של רנצ'ר להתחיל לנהל ועשות קומית. שחק איתו, לך ל-Workflow, ל-CICD שלך, תעשה אותו, וזה יחזור כאילו פנימה. אפשר להגיד עוד מילה על מה זה ריו? ריו, כל מה שאני יודע זה שאני ראיתי כאילו את הוובינר. הרעיון שלהם התחילו את זה לפני איזה שנה, עכשיו זה נמצא בטא, וקיובקון האחרון הם יצאו עם זה כאילו בסוג של בטא. והרעיון שלו זה בעצם איך אני, תראו את הוובינר כי הוא די מגניב, כי הם קוראים לו מיקרו-פס for Kubernetes. זאת אומרת, זה בעצם המיקרו-פס. והרעיון הוא שבעצם אני יכול לעשות, לדחוף את הסטאקים שלי, יכול בעצם להאזין, אם אני זוכר נכון, אני יכול לקחת GitHub, URL, להיות קשוב אל ה-GitHub, אולי, האמת שזה אולי דומה למה שאתה אמרת. זאת אומרת, אני רוצה להיות קשוב, אבל יותר באפליקטיבית. אני קשוב בעצם לגיטאב, כל מיני דברים ש-CICD כזה מורכב, שאתה צריך להרים אותו כאילו באופן מורכב, אתה קשור כאילו לתוך הדוקר, הגיטאב הספציפי הזה, והדמו אתה עושה ממש קומית בתוך הגיטאב, כל העסק הזה מיד עולה לך ועושה לך רידיפלוי כאילו לתוך הדיפלוימנט שלך, ואז כל המשחקים האלה של האוטוסקייל, אז הם פשטו פשוט את כל הדברים שכולם עושים, של אוטוסקיילינג, של גרין, בלו גרין, נכון? את הקטע הזה של דיפלוימנטים, של חלק הולך לכאן, הם פשטו נורא את הטרמינולוגיה סביב זה, והם הביאו מוצר שכאילו עוטף את כל העסק הזה בעוד שכבת אבסטרקציה מעל קוברנטס, שהמציאו עוד משהו שמתרגם בפנים את הקוברנטס. Yet another abstraction layer. כן. רק שנייה, יש שם זה, כן? הראית באחד השקפים שיש אפשרות להתממשק עם היסטיו, איזה בא לידי? הוא בא מובנה עם היסטיו, זאת אומרת, מי גרסה, לא, אתה בוחר, זה ממש מובנה בתוך המערכת, מרנצ'ר 2.3, הוא בא עם היסטיו בפנים. אתה יכול כאילו ביו לתוך היסטיו? אני חושב שוב, אני לא מומחה ולא שחקתי מספיק עם 2.3, אבל אני חושב שכן, כי ראיתי כל מיני גרפים כאלה שלא הבנתי איך אני מגיע אליהם, אז כנראה זה משמה. אז זה הכיוון. עוד דבר לגבי 2.3 שהוא תומך, הם עובדו הרבה עם מייקרוסופט לתמיכה בעצם בווינדוס וורקר, זה תוך קוברנטס וכל מיני דיבורים על ווינדוס סרבר, זה כמובן תלוי באיזושהי גרסת ווינדוס סרבר מסוימת או משהו כזה. כן? אני, עוד פעם, אני לא התעסקתי עם תרחישי SDN מאוד מורכבים. קליקו, אני לא חושב שהוא הברירת מחדל, אני חושב שפלאנל הוא הברירת מחדל שם, אז יכול להיות שזה מביא משהו שהוא יותר פשוט. אני עוד לא תעלתי מספיק עמוק, או לא קיבלתי דרישה מספיק עמוק כדי להגיד משהו אינטליגנטי שם. אני רק זוכר שהיה במיטאפ לפני, אולי זה השנה, אני לא יודע מתי היה הטבולה, היה נכון את המיטאפ של הקוברנטס על מטא, אז אני יודע שהם השתמשו בקליקו, ואחד מהדברים שאני בא גם כן מעולמות של OpenStack ובנייה של Private Clouds, אתה יודע, ממש על VM'ים, ושם אחד מהדברים קליקו שהוא גם יכול לחיות בתוך העולם של ה-SDN עם ה-OpenStack'ים וגם של ה-Cloud Native, אבל לא בטוח שזה רלוונטי לארגון עצמו. כנראה שפלאנל יותר פשוט, כי פלאנל הוא ברירת המחדל ויש להם איזשהו קטע כזה של הפשטות. הם נותנים לך לבחור קליקו או מישהו אחר, אבל לא מחייבים אותך. אחלה, אז תודה.